אני רוצה שיקנו לי סוס פוני ושיהיה לי כרטיס אשראי, שיתייחסו אליי כמו גדולה ושאני אוכל... שאני אוכל לראות את העולם, כי אחרי הצבא אני צריך עזרה למימון הלימודים ולהתחיל... ולהתחיל להסתכל קדימה. ולעבור מהדירה הזאת. לעבור לעסק משלי, לא משהו גדול, משהו... שיאפשר לי לפזר את ההשקעות שלי בצורה חכמה, כדי שאני אוכל לשמור על העולם שבנינו. ולקנות לנכד שלי מה שהוא רוצה. סוס פוני! חדש בסלקום. מידע בנקאי על צג הסלקום שלך. עכשיו תוכל לדעת אם המשכורת האחרונה נכנסה לבנק ולרוץ לקניון הקרוב. מידע בנקאי אישי. עכשיו בסלקום שלך. לפעמים חייבים להיחשף, וכשנחשפים, נכווים. בכוויית שמש האור אדום שורף ומגורה וזקוק להרגעה וללחות. ג'ל קרם חוכובה מבית חלבים, להקלה ולהרגעה מיידית של כוויות, שיזוף יתר וצריבות באור. ג'ל קרם חוכובה, באישור משרד הבריאות. ג'ל קרם חוכובה, אפשר להירגע. בזריחה התאהבתי בו, בטבע המיוחד לו, בסגנון שלו, באיך שהוא יודע לפנק. מלון הנסיכה אלת יש רק אחד. תלפנו לצבר 035-4040. עכשיו בחילופי העונות יש להגן על בגדים והריגים מפני אש ומזיקים בריסוס ישיר לתוך הארונות. קחו סאנו K600 יבש נגד אש ורססו על בגדים, סמיכות והריגים. עכשיו הזמן להשתמש ב-K600 יבש. מטלפון סלולרי, ואתם מנויים. רפי, אפשר להגיד לך משהו מהלב? רפי, תעורר בי ריגושים, הזוגיות שלנו בקרשים. אם לא תביא לי איזה פרח, אם לא תכין קפה עם קרח, מחר אתה חוזר אל ההורים. אליץ מוסיפה רומנטיקה לחיים. קנו קפה נמסלית ותקבלו תבנית קרח בצורת לבבות מתנה. רפי, הקפה קר. סאנו מכריזה על מלחמה בחיידקי האסלה. סאנו ז'בל סבון אסלה, פיתוח חדשני המשלב שני מתקנים באחד. הז'בל מחתם, מלבין ומשמיד חיידקים, הסבון מנקה, מקציף ומפיץ ניחוח נעים. התוצאה מבריקה. סאנו ז'בל סבון אסלה, תכשיר משמיד חיידקים. סאנו, מה הבעיה? אני פותחת את החלון ומסתכלת על 3 דונמים פארק. כאן באחוזת מישורים יש לי דירת קוטג' פנטהאוז מהממת, בריכה ושקט. בעלי ואני הופתענו גם מהמחיר. הפקדנו $80,000. היתרה, כשנמכור את הדירה הישנה. גם אתם יכולים. אחוזת מישורים אבן ימודה. תענוג לחזור הביתה. נגמר לי הכסף, לא זוכר את הקידומת. אמא, נו באמת. די, נגמרו התירוצים. אתה נוסע לחול, אני רוצה שתתקשר. ועל זה אני מתעקשת לשלם. אמא, אני כבר לא ילד. אל תגיד לי, תירגיד. הנה אמא, לקחתי כרטיס, מבטיח להתקשר הביתה. את יכולה לרדת לי מהגב עכשיו? ישראל ישיר, להתקשר מחול הביתה על חשבון הבית. אז לפני שתשים, קחו איתכם כרטיס ישראל ישיר. אמא, מה עכשיו? עכשיו זה סתם כי אני אוהבת אותך. Ladies and gentlemen, מי הכי ריגש אתכם השנה? בקרוב, תחליטו. Here we go. 5 שנים לאנשי השנה, בקרוב. Yeah.
זה בילי, האקס של אלי שהתחתן עם ג'ורג'יה, שלושתם עורכי דין. רגע, גם זה עורך דין? לא, הוא פסיכיאטר, אבל פעם הוא היה רופא מנתח. גם זאת מנתחת? לא, זאת אילן, המזכירה של אלי, וזאת המנתחת שעכשיו רוצה להיות אסטרונאוטית. ומי זאת? זאת אלי מקביל, פעם היא יצאה עם רופא. אלי מקביל מההתחלה בשיקגו הופ עונה חדשה, שבת אחר הצהריים, בקרוב. בשמונה וחצי, קורס עם רפי גינת. בתשע וחמש דקות, פיסוסים, הגדול מכולם. בעשר ורבע, מרחב ירקון. ובאחת עשרה ועשרים, עוז. יש לכם כישרון יוצא דופן, ואתם רוצים להופיע בטלוויזיה? כתבו לאברהם ויעקב, תדואר 6804 תל אביב, מיקוד 61067. אוסקר הישראלי. ראיתי יותר, עכשיו הבאתי תכניס. סדרת המשטרה הטובה ביותר. כי אני הולכת להכניס אותך לבצוע. מרחב ירקון, שלישי, 10:15 ברשת. מיד נשדר תוכנית מתוך פסטיבל מספרי סיפורים. בכל יום רביעי, על מה שקורה, על מה שמעניין, קצת אוכל, קצת בילויים, הרבה תרבות. ועל מה שכדאי, רגע אחרי הקפה, יונה אוריאן, בכל יום רביעי, 9 בתלעד. בכל יום רביעי, סדרת הדרמה הגדולה מכולן. אני אשמח לשקר כדי להשיג את מה שמגיע. ככה זה משפחה וחברים, אה? רמת אביב ג' שני פרקים ברצף. מה? מה אתה חושב שהרגשות שלי זה משחק? זה כאילו ששאל כל דודי היה עוזב אותי. רמת אביב ג' רביעי, 6:30, ערוץ 2, תלעד. זה מוצא חן בעיני. זה הכי מבודד, מבודד. זה הכי מסוכן, מסוכן. ליאוקדימיה! זה הכי מרגש, זה הכי מרתק, זה הכי המבצר. אקיאר, מסיבה שחמון בהרפתקה הכי טובה של הקיץ. המבצר, רביעי 8:30, ערוץ 2, תלעד. רביעי, שון קונרי, ניקולס קייג', יצא לאלקטרז, רביעי, רבע לעשר, ערוץ 2, תלעד. הקרן הזאת שאני מתגעגע אליה, כבר אין חיה כזאת. קרן, בשבילי הוא מת. הם היו עובדים ממילא. חבר'ה שעזרו היו בטוחים שיש קונספירציה. קונספירציה לא הייתה שיש קיבוץ מסודר, לא יכול לקרות מה שקרה לקרן. החשים עוד יש פה? בטוח. תיבת תעודה, שבת, 12:30. מיד הפאור רנג'רס מפריעים לחלל עם חללית רובוט חדשה וגלשני חלל מגניבים. על הרשע מחכה להם גם שם. בואו נראות את הפאור רנג'רס בחלל. פאור רנג'רס, סדרה מנצחת, שידורי קשת מיד. היום הפיתויים של העיר הגדולה. You are the greatest lover I've ever had. הריגושים של החור. וואו, חם בצהריים עם הבנים של ניו יורק. והבנות של מליבו. ספין סיטי מליבו, היום שידורי קשת טלוויזיה מספר אחת.